ועכשיו השיר על שלמה המלך. תודה. שלמה המלך, הוא ידע הרבה הרבה חידות ומשלים, ליתר דיוק מכל אדם היה חכם שלמה, ועל כן קילל תמיד את יומו, הכל רק הבל הבלים. נו טוב, דבש בלי ספק, המסכן הזה לא ליקק, ותאמינו לי אני מכיר אותו, איזה עצבני. עצבני היה תמיד, אפילו עם השולמית, כי חוכמתו הביאה את סופו. אז תגידו, טוב להיות חכם או לא? וגם קליאופטרה, זאת היפה, היא הייתה מלכה מהוללה, יופיה כל גבר חיש כבש, אך יום אחד חיפקה היא נחש ומתה מיתת נשיכה. בנערות פחות נאות זכו אז את סופה לראות, יופיה הוא שנקם את נקמתו. אז תגידו לי, טוב להיות יפה או לא? כי אני למשל לא יודע מאיפה היא לדעת. וכלב זה ששמו ברטול ברכט, סקרן, חוצפן, ממש, ממשיך לשאול, ממשיך לשיר, מאין יש ממון לשיר? נודניק. לכן, כמו כלב, הוא יגורש. בני ארצו חולמים על קיצו, לכן בטרם יום יחשיך הוא יענש כמו שצריך. סקרן מר ברכט, זה לא כאן, ותגיד לנו באותה הזדמנות, הקטע הזה של להיות סטודנט נצחי, זה טוב מר ברכט או לא?